ישנו בלילה בחושך, לא היה אור בחוץ. באו עם ברזל, פרצו את הדלת. הנה, הנה, הם פה. מה קורה, חביבי? מה אתם עושים פה? מה אתם עושים פה? מה? להוריד את המצלמה, למה? מה, תגידו, יש לכם איזה צו? מה אתם עושים פה? צו, תפיסה או משהו? לא, אנחנו פה מתצפתים. מתצפתים מה? כאילו זה בית פרטי. צריכה בבית, גם נכנסים אנשים לתצפת? מי אמר לכם לעשות את זה? גם פרצתם את הדלת למטה? מה זה הדבר? לא פרצתם? אז אם פרצת, אה? חברים שלכם, לא אתם אולי. כן, צריך צו, מה לעשות? זה נראה לכם הגיוני ככה שנכנסים לבית, פורצים, שטח פרטי. מה? אני יכול לקחת את המצלמה ולמחוק לך את הסרטון. כן? אתה רוצה לנסות? אני לא אנסה, אני יכול. אתה יהודי? צריך להבין שיש אנשים כאלה. אתה קשה, כמו רק אומרים לי לחמור איזה בחורות. הוא קשה רע, אני לא יעזור. אני לא... אני מתקשר לו, אני... אני לא מתקשר לו, אני... אני לא אם היית במקומו, מה היית עושה? אם היית במקומו, מה היית? אין מה לעשות. אין מה לעשות, אה? באים בחושך! עם ברז, פורצים את הבית בשקט כמו גנבים? אתם חיילים? יש לכם חוקים? ויצאתי עם בן שלי, אני אומר לו, למה ברקת הדלת? הוא אומר, אתה שקרן, אנחנו לא ברקת את הדלת. תפס את הבן שלי, התחיל לדפוק לו ברגליים, שם אותו על הג'יפ, רצה לעלות אותו לג'יפ, לקח אותו לכלא. למה? מה עשה לך? ואתם מחפשים שלום? ואתה תהפוך את המצב. אם אני אבוא עכשיו לבית שלך מול אשתך וילדים שלך לאיים עליך ולהיכנס לתוך הבית שלך, כמו שאתה עושה, מה יהיה לך, טוב? טוב יהיה לך? רע מאוד. רע מאוד, מה אתה לוחץ את היד? כאילו, אתה מבין? אתה נמצא בבית של בן אדם, אתה בא לי, אתה לוחץ את היד? כאילו, מה אתם חושבים לעצמכם? מה לי קוראים אוריה? כן. למה אתה מפריע לנו בעבודה שלנו? אני מפריע לכם בעבודה שלכם? כן. באיזה עבודה אתם פה? אנחנו באים לשמורת חווארה. יש לכם צו תפיסה לבית הזה? אז בואו נראה את הצו תפיסה ואנחנו נתמודד איתו. בלי צו, בלי כלום. אל תעשו את ההצגה הזו, כי אנחנו כבר פה יותר מחצי שעה. רע מאוד. רע מאוד, מה אתה לוחץ את היד? כאילו, אתה מבין? אתה נמצא בבית של בן אדם, אתה בא לי, אתה לוחץ את היד? כאילו, מה אתם חושבים לעצמכם? מה? אני יכול לקחת את המצלמה ולמחוק לך את הסרטון. אתה יהודי? צריך להבין שיש אנשים כאלה. אז קשה, כמו רק אומרים לי לחמור איזה בחורות. הוא קשה רע, אני לא יעזור, אני לא... אני מתקשר לו, אני... אני לא מבין את זה על עצמי, אחי, את השטויות של השמאלנים האלה.